אז מקו חברים כאן, אבל בהוצאות חדש ומטורף של מיינקראפט, סדרה חדשה. בואו נתחיל. כן. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז גם יובל מצלם. יש לי כבר דברים באינבנטורי, כי בפרק הקודם שצילמנו זה פשוט לא צילם, זה לא צילם לי בכלל. אז עכשיו אני מצלם לכם. היה באג. היה באג בתוכנה. כן, אבל לא נורא. אנחנו פה. יאללה. צריך לחכות שאסה ייכנס, כי רק הוא יודע איפה התנורים. כן, היה פה כל מיני, נתקלנו בספונר, יש לדעתי ספונר זומבים, והיה פה קשתות, לא קשתות, היה בו, גם היינו במיינשאפט, היו בו ספרים ודברים כאלה. הנה, יש פה מיינשאפט, יובל. אתה רוצה לבוא? אנחנו צריכים אבל את המיקום של התנורים. רגע, אתה מסתכל לא, זה מסומן לי, זה מסומן. סבבה, אוקיי. כי זה איפה שמטת. כן. איתן, זה לא איפה שמטת. זה איפה שעצרנו. כן. בתיאור של הסרטון הולך להיות את הקישור לערוץ הוואטסאפ שלי, וגם את הקישור לערוץ של איתן. זה האחרון שלי שמצאים. אז כן. תירשמו לערוץ בבקשה, תעשו לייק, זה עוזר לי מאוד. וגם לערוץ של איתן. יש פה ספאונר. איזה כיף, נשבר לי הפיפיקס. לא אמור להיות פה טבע או משהו? והנה אסי. הצטרפתם למשחק, אתם בתוך העולם? כן. בוא, יש לך כאן שיש ירד. לא באמת, נשבר לי אני צריך שאתה... יובל, בוא. אני לוקח לך את השש ירד ומביא לך אותו. או עשה. אמרנו שאסור להרביץ אחד לשני. עשה. יאללה. יובל. עשה, אני יכול לתת לך מכה עם היד כדי להחזיר לך? לא, יש לי זה בכניס. סליחה. זהו. יובל, לא אמור להיות פה טבע. לא. יש פה הרבה גולד לקחת. כן. אין לי נוצר. איתן, זה כתב שיצאתי מהמשחק? כן. אז כן, זה... מה? כן, המשחק נתקע טיפה לי. לא נצטרך שזה ככה, כן. טוב, אבל בסדר, אני חוזר מחדש.
בואו תתמקם ונעשה בית. עכשיו לא איזה. צריך להשיג עוד דברים ודברים. המון. איזה גובה אנחנו? אני עכשיו צריך למטה. כאילו, אני אתרגל לי כזה מצחיק. איתן, זה אומר אני מצאתי מהרע. לא. בואי נתקרב אליך. חבר'ה, תחצבו את כל המשאבים שאתם רואים, חוץ מרדסטון, הדברים הלא שימושיים. איתן, אחד רדסטון מביא XP. בסדר. טוב, כן. אני שומע פה את זה של הוורדן. אני שומע פה את הגלאים של הוורדן. מערה, מערה. מערה טובה. יופי. ואם יש לכם... אני לא יכולה למצוא. איתן, אני בוואי שמינוס 30. יופי. אני אמור להיות באותו גובה. הנה, כן. אוי. או חבר'ה, שכחנו להזכיר ולציין. אבל איך זה מערה, נו באמת. זו מערה, תסתכל. נו באמת. כן, שכחנו לציין, מותר להשתגר ומותר לעשות אפקט של נייט ויז'ן. אני לא צריך, כי יש פה בטח. כן, איתן ואני לא צריכים כי אנחנו לא נחלנט, אבל אסה, הילד שגם משחק איתנו, הוא קצר. אנחנו חייבים למצוא פה מערה טובה בצד. חבר'ה, נגמר לי העץ, יש למישהו עץ. לא לי. יואל, יש לך עץ? למה שיהיה לי עץ? רגע, כן, יש לי. כמה? יש לי, מה אתה צריך? סתם, לי פשוט אין עץ. יש לי. אוקיי. למה אנחנו לא מחממים אוכל? לא יודע. איתן, חכה שנייה, אני בודק משהו. מה? אתה שמה לשטק. הנה. מה קרה? סידרתי לי את הדבר הזה שכל פעם שאני כותב באמת אני משחק. אין פה כלום, אחי. טוב. אני מתאבד וחוזר למעלה כדי לחפש מקום יותר טוב להשיג עוד דברים. אז אני אכנס פה יש פה לבה. אבל זה טוב. דיימונד. כמה? איזה מלך, זה לא... איתן בבקצות. ארבע דיימונד. אז תשתגר אליי רגע, אני רוצה להם משחק.
טוב, שנייה. לא, מוש. מה? מי מת? נו, משחק נתקע לי. כזה, אני מקבל. איתן, כמה דיימונד יש לך? 11. יובל, כמה לך יש? 0. כזה איתן תאחד שיש לו בינתיים. כן. למה החיות פה? נו. טוב, אני עולה למעלה לחפש מקום יותר... נו. היידה, איתן, אני באה אליך רגע, לי יש עכשיו המון אוכל מבושל. זהות לילה. אז אתה תשאר במערה, טוב? אני לא במערה מזמן. אז איפה אתה? אני מצאתי וילג'. אני די בטוח שזה וילג' שלנו. הוילג' הכתום. כן, זה כנראה היינו בו. מה אני זורק? כן, לא תקפתי את זה. אמור להזדמן להם עוד גולים, לא? כן, אמור. כן, יובל. למה שיזדמן לשם עוד הרבה? כי זה מביא את זה בסכנה. נראה לי מצאתי מערה, אל תשתכרו עליי עוד, כי... אני רגע אבדוק את זה. טוב, אני אחצור למטה פשוט ונקבל לי פה למערה. למה שהוא יאכל? או, סוף סוף. עזרה. מצאתי מיינשאפט, אחי. איתן, תעזור לי. אולי זה עוד פעם. זה אותו מיינשאפט? לא יודע. איתן, מה? תעזור לי. תשתגר עליי פשוט. אני לא יכול. אני לא יכול להשתגר לך, אני במערה טובה. אז זה שלי. תחליף את המיקרופון חזק. איך יובל? איך? נקרא לי המשרה. יש לך כל כך הרבה זומבים. כן, לדעתי זה איפה שאני. תודה רבה יובל. זה כנראה איפה שהיינו, כי זה מראה לי... לא, זה לא איפה שהיינו, זה 450 מטר מהמקום. אני אעשה לך את פה. דיימונדס. כן, חבר'ה. אנחנו בינתיים נחפש אופי. מהם תאבי. הנה הווילג'. ליד, איתן בו פה. פה יש לי גם בו.
שיש כאן כאילו חפרו כאן בשביל. תסתכל איזה מוזר רגע. ייי, שיט. נסיים. הנה כאן בהמשך. תסתכל, זה כאילו חצרו בשביל. גולדן אפל. מה? איך? איך מצאתי. אתה תמיד מוצא את התיבות? פשוט חצבתי לאן שאמרתי לך לבוא אחריי. ואז מצאתי. מצאתי את את הספאונר. יש, חזר. אני בא לעזור. לא, זה ספאונר של הכבשים, לא, אין לי כוח. גם עליתי כבר למעלה מהמקום שהייתי בו. מצאתי המשך למערה, ויש פה קצת משלטים. די. נו, מה זה? יש פה המשך למערה, אני רגע בדיוק מאחורה. אני לא רואה כלום. ייי. תודה להם. לא יודע מה תפוצצה, תהיה גבר תפוצצה. יש עוד המון חזירים ויש לי פלינט אנד סטיל. איתן, אני כמעט מתתי בשביל לעזור לך, וככה אתה נוטש אותי? פשוט תענה איתן כן וזה. כן. איתן, יש כאן המשך למערה. כן, זה מה שדיברתי. ויש פה לבה, זה יכול להיות. באמת? כן, יש לך פיקקס מהאיירון? כן, אחד. באסה לך. בסדר, תגיד תודה, הנה דיימונד. דיימונד אחד בסדר. וואי, בואי הנה כבר. מה יובל, אני אכניס משאבל? וואי, אני מנסה לעשות את זה מצב אחר. גם אני ניסיתי לא להחליק על כך. אני אהיה בשיטה של הפחדים. אני לא לוקח סיכון, זה מקום מטורף. פרה, יש סטייק. ועדיין מתתי. כל הכבוד. תקשיב, איתן, זה היה מקום מטורף. בואי. ייי. המערה הזאת כזאת גדולה שאתה לא מוצא את עצמך. יש, הולכת לאיבוד פה בקלות רצח. למה יש לך פיקקס מעץ, אסה? דיימונד. זוז. תיקח. אני כבר עם, כמה? עם 17 דיימונד סיבונות לא אשיג אחד. תמיד כשאתה מוצא אני לא מנסה להשיג. דיימונד, אתה מוצא הרבה. איתן, אני לא מנסה להשיג. אני מנסה להשיג אותך. איתן, בוא רגע. רגע, יש פה מלא מים, מלא לבה. שמע, אני לא יכול לשחק שם עכשיו שלי תקוע ככה. אז אל תצלם. לא, מה הקשר? איתן, חטא את זה, זה מפיק. לא, עוד לא. אתה כאן לא הסתכלת את האובסידיה. אפשר. יש לך הרבה... תשתגר לאסה. מצאתי דיימונד. זה פשוט כזה מצחיק, אבל סליחה. 2. זה מה אם שזה הייתי רוצה, היה לי עכשיו יותר משטחים ביחד. בטח משתגע עכשיו. ספקטייטור. לא, אני לא מנסה, אני לא הייתי במערה אפילו. דיימונדס, הנה, בבקשה. סוף סוף. כמה דיימונדס? 2, לא אכפת לי. סיכון. טוב. אני מכין לי דיימונד פיק. גולד.
יש לידי קריפר. איך לבדוק אותה? אני לא רואה, אז אני לא יודע אם אני בכלל עובר לדיימונד או לא. שמישהו ישתגר אליי מהר. אני שומע פה רעשים מוזרים של וורדנים לדעתי. אסה, אתה לקחת... יש דבר כזה איתם סאונד מהראש. אסה. קח מיטה, אסה. יש לי מיטה. אז עדיין, קח אותה. רגע, יש לך את השק? כן. יש. הוא מלא. לא, אין בו כלום. אז אפשר אותו? אני שמתי במיטה, את המיטה. סבבה. כך. זרתי לך. טוב, כן. אני מחפש לי פה דיימונד. מה, זה פול ויש בזה רק מיטה? כן, איתן, כי יש דברים שפשוט ממלאים שק שלהם, נגיד, כלי. אז יש לי רעיון. יאללה. אני הולכת איפה שאיתן היה, זה לא טוב. יאללה, ביי דיימונדים. וואט דה פאק, כמה מובים. כאן צעירים. אני מתחיל לחצות עליו. שיט, אני מגלה. גיב על כולם. כולם זה... בסדר, אבל אני לא יכול להצליח. אתה יכול. לא, אני לא. למה? אני לא יכול, ליטרלי. תכין. זה מה שאני עושה. תתלונן לנו. יאללה, בואו נכינה. כן, בזמן שאני חושבת את האופסידן, תונה איתו. להגיד לכם שתירשמו לערוץ גם שלי וגם של יובל, כי זה ממש יעזור לנו וייתן לנו מוטיבציה לעלות עוד סרטונים. וגם אם אתם לא נרשמים ושמים לייק, אז עדיין תצפו בסרטונים. כן, סרטונים. של איתן כן. אנחנו מצלמים אותו דבר. זה לא נכון. עכשיו אפשר להתחיל. היידה. מה מצאת דיימונד? לא. יש לי פול סט. מה? של איירון. אני אחמם ואכין לי, אבל בינתיים אני אחמם. לא, מלדר. למה שאני אכין לפול סט מלדר? זה מה שעשית. לא יודע, אולי בעולם שלך ושל איתן שהצטרפתי אליו, היה לך ארמור מטורף מלדר? בסדר, כי רציתי לדעת מה יצא לי. דיימונד! אחד. זה הדיימונד הכי פוקסי שמצאתי אי פעם. עוד אחד. אז אל תתלהב ממנו אם הוא פוקס. עוד אחד. עוד אחד. הנה הוא. אז הוא נפל לי, אני תקוע, אתה לא מבין. שמע, יואו. איזי בוי. אז אתה יכול להשתגר אליי? בוודאי. כי יש לי מספיק לשעה. רגע, יובל. יש לי 7 דיימונד. איתן עוד לא. בשביל סמיפינג טייבל, מה אני צריך? ספר. יש לי פשוט 4 עץ ו2. לא, סליחה, לא סמיפינג טייבל. נו, בשביל לעשות כישופים. ספר. אם אתה צריך ספר, 4 אובסידיאן, 2 דיימונד. זהו. וכמובן גם טריליון ספרים ובוקשים. אני טוב, יאללה, שים פה את התנורים שלך רגע. חכמים היום. מה חכו? אנחנו לא הולכים לשום מקום. לא דיברתי עליכם.
סביב על אף אחד לא אכפת ממך. אז יש לך קול? כן, אז שים. שמתי באיזה 47. נראה לי, אני בודק אם אני יכול להכין לפעול סט היום. כמה אירון יש לך? יש לי 18. אז לא. ויש לי עוד איירון שלי. איתן, איך אני מגביר את הבהירות בסרטון? איתן, מה? איך אני מגביר את הבהירות? לא, דאיב, אז שנייה רגע. איתן, לוקח קצת מהקול, אוקיי? אוקיי. אני מחפש קצת דיימונד. איתן, למה היית בכל החלק הזה? יאללה, אני בדרכי למצוא דיימונד. חסר לי... אוקיי, יש לי מספיק איירון כדי להשיג לי פול סט. כמה יש לך? שנייה, אמא. שנייה, עוד מעט. אז עושים על מיוט. או שלא. שנייה, עוד מעט 5. עוד איירון אחד יש לי 5 על פה. תכף, אתה יכול כבר להכין לי כובע מדיימונד. אבל אני יכול להכין לי צ'סט פלייט ו... אני לא מוצא פה כלום. איפה יש לי שובקים? מישהו צריך שוגר? לא. שלום ידידי. וואו, חבר'ה, אני לא מוצא פה כלום. גם אנחנו, הכל טוב, היית לי כבר כנראה אמצע עוד 2 דקות 10 דיימונד. אל תגיד לי שמצאת דיימונד. אני לא רואה כלום בגלל נו. יובל, איך אני מוריד את זה של איפה אני מת? אתה יכול פשוט למחוק אותם, תלחץ N, ואז אתה יכול... M. רגע. כ-M, ואז אתה יכול למחוק. תודה. יובל, תגיד לי שלא מתת. לא. זוז מפה. לא רוצה ולא רוצה. אחי, לא כמה? רוצה. אחי, יש פה 18 מנצ'ה. דיימונדס! וואי, אחי, סתם פצעתי בקיר. הרבה. כמה דיימונד? למה? יו. לא, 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 לא. לא. למה אתה צועק? למה אתה צועק? שקט. עשה לך אבל משם. לא, עשה, די, די, די. אתה מודע לזה שאתה בתכלס תקפת על איפה שאני הייתי? לא, אני לא. אתה כן תקפת אחרי, אני באתי. אתה עקבת בכלל אחריו. לא, אני שם...
שקר. למה יש פה כל כך הרבה לאבא? אתה אפס. הוא לא יודע איך עושים לאבא. איך זה קשור? זה הכל קשור. וואו. די! בא לי להיות בספקטייטור. כן חברים, כפי שאתם רואים, יובל מאוד מתוסבך ברגע זה. בוא יובל, אני אחסום לך. דיימונד! זוז, אני אחסום לך. אני שונא לאבא. אז איפה אתה? מה שאתה ברחתי עם הדיימונד שלך. הוא בא עם הקנרים. עשה? אתה לקחת את הלילה? לא. עשה. באמת לא לקחתי. וואלה, אז למה הלכת משם? כדי שלא... אמרת לו ללכת לשם. גם יובל, זכותי המלאה ללכת אישה. אני לא אומר שלא, אני רק רוצה לדעת למה. עוף ממני כבר. אמרנו שלא מרביצים אז. גם אמרנו שלא נדחפים אחד לשני. לא, את זה לא אמרנו. אז לא נדחפים אחד לשני. לא, אתה לא יכול להגיד את זה עכשיו. אני יכול, עובדה, אמרתי. יכול ועוד איך יכול. איתן, אתה מסכים עם זה? כן. יופי, הרוב קובע. אתם יכולים לקבוע על עצמכם בכיף. אוקיי, אז אתם קובעים לעצמכם שאתם לא יכולים להרביץ אחד לשני. יובל, אתה מרביצי? שאני אביא לך בנו. שבר אותך. שאני פשוט לא אהיה... אתה לא יודע איזה שלא באמת אכפתי מהבנים שלך, כן? יואו, אתה כל כך מבולט. מצאתי מראה ענקית סוף סוף. הגיע הזמן. בוא נראה. דיימונד. אני לא לוקח אותם, אל תחצוב רגע. אוקיי, סבבה. אני צריך ש... אני באה איתן, אני באה. אני גם עוזר. צבע גם את האיירון. אחי, לא מרבצתי לנו פיקקס. יש שם קריסטלים. אני עלה וחצי. יש פה גם אנדרמן, בוא, יובל, בוא, אני מסתכל לו בעיניים. מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? תהרוג אותו? למה? גאון. הלו, איתן בוא, אני אהרוג אותו. איתן, חכה רגע, נדפקתי. וואחר. איתן בוא. רגע, צריך להיפטר בו. כן, אני די עלה וחצי. אני מסתכל לו. יש לי רעיון. בוא. הוא לא יכול להרביץ לך. הפיל? ונשבר לפיקס. טוב, בוא נחזור למערה. מה קרה יובל? פוצץ עליי ריפר ולא שמתי לב. ולא מתת? מצאתי דיימונד. למה אנחנו מכריזים כל פעם שאנחנו אבל מוצאים אין להם? מצב שאני מגיע אליו, הוא ממש למעלה. איזה אתה רואה די. פה, בקצה. איכשהו רואים מפה את העצים. איפה? רואה? למעלה. יש פה מלא קריפר. יש פה וויץ' יובל. אני אביא לך. יש פה וויץ' חבר'ה. למרות שאני אפילו לא יודע איפה הדיימונד. שם, אתה לא רואה? לא, אני לא יודע, יובל, נעלה אשתי כרגע. תגידי פשוט אם אני מתקרב. המשחק שלי תקוע רצח.
איך אתה מצפה שנה? הופה, לא כמה מוצא דיימון? לא רואה שום דיימון. אני צריך חיפוי מהר, צריך חיפוי מהר, איך איך לא דיימון? עשה? לא רואה שום דיימון. שם, תגיד. טוב, לא משנה, אני לא למטה. צריך חיפוי. טוב, אסה, בטלפון. אל תיגע בדיימון, סתם תחפה עליי רגע. אוקיי. תודה. בוא נראה מה יש לי מטה. לא יודע. עזרה. 3, 4, 5, 6. כבר כמה זמן זה? שלי 36 דקות. וואו, כן, טוב, אני עושה סגיר. כן, גם לי. אוקיי חברים, זה היה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם. מגיע הזמן. יאללה, ביי.